מושי כהן, מנכ"ל יד שרה, בוקר אור. בוקר אור. אתם עושים את מלאכתם של צדיקים, אפשר לומר, בימים לא פשוטים אלה של התפשטות נגיף הקורונה, בצורה הקטלנית ביותר עד כה. כן, אנחנו, ברוך השם, אנחנו פעילים בשנה האחרונה, כמו שאנחנו עושים בכל הזמן, בכל השנים, כי מה שעובד בשגרה יעבוד בחירום, אז אנחנו, בכל נושא ההשפוז בית, מלהעביר חמצן, ציוד רפואי, מיטות בית חולים, והנה, ברוך השם, לפני כחודשיים, חודש וחצי, התחילו להגיע החיסונים לישראל. אבל עדיין יש עוד עשרות אלפי קשישים שמאוד רוצים להתחסן, אבל אין להם שום יכולת להגיע למרכזי החיסון. הם מאוד רוצים. חלקם חוששים לנסוע בתחבורה ציבורית, חלקם מרותקים לבית, לכיסאות גלגלים. אין להם שום אפשרות להתנייד לכיוון מרכזי החיסון. וזה משהו שאנחנו נכנסנו ממש בשבוע וחצי האחרונים, שפתאום גילינו... אז רק נגיד לצופים שלנו, מוישי בעצם יד שרה מסייעת לקשישים שאין ביכולתם להתנייד, מה שנקרא מרותקי בית, להגיע ולקבל את החיסון. נכון מאוד, החיסון הרי אי אפשר לשנע את החיסון, אפשר להביא את הקשיש לחיסון. וכמו שאמרתי, עשרות אלפי אנשים, ודווקא היום, גם אנחנו רואים הרבה מאוד ניצולי שואה שרוצים להתחסן, עברו שואה, הקימו פה את המדינה, באמת עשו מעל ומעבר, אבל המנת חיסון שמגיע לכולנו, גם הם רוצים, אבל הם לא יכולים, ופה יד שרה נכנסה, ראינו את זה מהר מאוד, גילינו את זה, זיהינו את זה, יצרנו קשר עם הקופות חולים, יצרנו קשר עם הרשויות בכל מקום, ופה אנחנו באמת קוראים לכל אחד, יצרנו אתמול בקמפיין גדול, כל קשיש שרוצה להתחסן, פשוט להרים טלפון ליד שרה, אנחנו נדאג בעזרת השם למתנדב שיבוא, בכל מקום בארץ, צפון, דרום, אנחנו נמצא את אותו מתנדב או בנכונית של יד שרה שמיועדת לאנשים בכיסאות גלגלים. אנחנו נעשה הכל כדי שיוכל להגיע לקבל את מנת החיסון, כן. כמו כל אזרח במדינה. חשוב מאוד, חשוב מאוד. ועל פי הנתונים שלכם, כ-900 ניצולי שואה נפטרו כתוצאה מנגיף הקורונה. נכון, נכון. לצערנו הרב, תוך ה-4,500 איש שלצערנו הרב נפטרו, כמעט 1,000 איש של ניצולי שואה, וחבל, אנחנו מאבדים זמן כל יום, פה אני גם פונה למדינה, פונה לכל מי שיכול לסייע, בואו, מדובר באנשים שבאמת מגיע להם את מה שמגיע לכל אזרח, זו בקשה פשוטה ביותר, אלמנטרית, פשוט רוצים להתחסן וחייבים להציל אותם, אנחנו כל יום מאבדים עשרות רבות של אנשים ורבים... באמת, כמו שאמרת, ניצולי שואה. כן, ללא ספק. מושי כהן, מנכ"ל יד שרה, תודה רבה ששוחחת איתנו, יישר כוח, וכל מי שצופה בנו כעת ויכול להתקשר ולתרום ליד שרה, בין אם בכספו ובין אם בהתנדבותו, מזמנו החופשי, חשוב מאוד מאוד, פשוט חסד אמיתי שהארגון הזה עושה. עם כלל אזרחי ישראל, מושי כהן, תודה רבה.